רבנו נחמן בן פייגל, אשרינו שזכינו. אז ברוך השם, אנחנו עושים עוד שיעור בראי קבלה, פרשת שמות, הבא עלינו לטובה, וננסה להבין על מה מדובר, מה העניין של כל הפרשה. אז נתחיל מלקרוא את הפרשה וננסה להבין על מה מדובר. אז הפרשה שבאנו לטובה זה פרשת שמות. יש חומש, 5 ספרים, בראשית, שמות ויקרא, במדבר דברים. אנחנו נלמד את ספר שמות ואת פרשת שמות שבאנו לטובה. כל שבוע קוראים פרשה לפי מספר השבועות, ועכשיו אנחנו בפרשת שמות. אז ננסה להבין על מה מדובר. וכל העניין בפרשה זה להבין מה הפרשה באה להגיד לנו, ללמד אותנו בעשייה, בעבודת השם. אני צריך להבין את הפרשה, איך אני, אחרי שאני לומד את זה, איך אני יוצא מחוץ לבית כנסת או מחוץ לבית, ועושה את זה במייסס, מה שנקרא, במעשה. וכמובן שכל העניין זה פנימי, כל התורה זה משהו פנימי. התורה מדברת על אודותינו, זה כמו ששתי אנשים מדברים על מישהו, והוא מאוד מעניין אותו לשמוע מה מדברים אליו. אז התורה מדברת על אודותינו, מדברת עלינו ממש. והיא מנסה להסביר לנו ולהבהיר לנו איך לנקות את הנפש ולעשות את העבודה הפנימית שהיא בעצם חיצונית, אבל כל העניין הרגש זה הפנימיות. אז אנחנו ננסה להבין על מה זה מדובר ואיך לקחת את כל העניינים לעבודה. כי בבית כנסת כולם צדיקים, כולם אוהבים את השם, לכולם יש איזו התרוממות מסוימת, התרוממות נפש. אבל דווקא שיוצאים מהבית כנסת, שמה זה העניין. ברוך אתה אדוני מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. דווקא כל העניין זה שיוצאים מהבית כנסת. שמה זה העבודה. וזה העניין של החסידות. אז אנחנו ננסה לקרוא קטע מהפרשה, פרשת שמות, וננסה להבין על מה מדובר. אז הוא מתחיל, ואלה שמות בני ישראל, באים מצרימה. הבאים מצרימה. את יעקב איש וביתו באו, ראובן שמעון, לוי ויהודה. יששכר זבולון ובנימין, דן ונפתלי גד ואשר. ויהיה כל נפש יוצא ירח יעקב 70 נפש. ויוסף היה במצרים. וימת יוסף וכל אחיו. וכל הדור ההוא, ובני ישראל, פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. ותמלא הארץ אותם. ויקם מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. אבל נתחמקה לו, פן ירבה, ויהיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאנו. ונלחם בנו, ועלה מן הארץ. והשימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. והבן הרי מסכנות לפרו. את פתאום ואת רמסס. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. ויקוצו מפני בני ישראל, ויעבדו מצרים את בני ישראל בפרך. אז עכשיו למדנו איזה מהלך מסוים, איזה עניין מסוים שקרה פה בפרשה. הוא מדבר על בני ישראל שיצאו ממצרים, ועל שמותם, ויוסף וכל אחיו ימותו, מתים, אומרים שכבר מתים, ויקום מלך חדש שלא יכיר את יוסף. אז עכשיו אנחנו צריכים להבין מה זה אומר לי בפנימיות, מה זה אומר לי, איך אני אמור לאהוב את השם עכשיו יותר. איך אני אמור ללכת ולהתקדם בעבודתי לפי זה. בהסתכלנו בפרשה זו נראה הסיפור כמושלל מציאות לחלוטין. ייתכן שמגדלות של שליטים על כל מצרים יורדים בני ישראל להיות עבדים? נכון, יוסף היה השליט על מצרים. אז מי השליטה במצרים עכשיו אנחנו יורדים להיות עבדים? מדלג על גדלות יוסף ומזכיר זאת בהחבא בבלים, ויקם מלך חדש שלא ידע את יוסף. מה היה לדעת?
אם את גדולתו הוא כבר מת. ועוד כהנה שאלות על פשט הכתוב, וכדי להבין את הדברים במשמעותם הפנימית נשאל מספר שאלות. אז עכשיו נשאל מספר שאלות, ועם השאלות האלה ננסה להבין על מה מדובר, כי תמיד צריך לשאול שאלות. כשבן אדם שואל שאלות, אז הוא מנסה להבין על מה מדובר. אבל אם הוא לא שואל שאלות, אז הוא פשוט זורם, או שהוא חושב שהוא מבין, או שהוא מדומיין, יש לו דמיון כזה שהוא מבין, או שהוא לא לוקח את העניין למעשה. התורה זה לא תורה של ילדים בני 4 או בני 6 או בני 8 שבגן או בבית ספר היסודי ולומדים סיפורי מעשיות. סיפורי מעשיות זה לא מעניין, אפשר לקרוא הארי פוטר ואפשר לקרוא משהו אחר שהרבה יותר מעניין. אנחנו לומדים את התורה בשביל להבין את הפנימיות, את העשייה, להבין את הנפש. כי כל התורה מדברת על נפש האדם. וכל התורה מדברת ממש על כל אחד מבני ישראל, על כל בן אדם ובן אדם. אם האדם נקרא אדם, אז יש 2 צורות. או שהוא אדם, אדמה לעליון, או מלשון אדמה. אז אם הוא לומד תורה, רוצה לדמה לעליון, להבין מה הסיפור, מה העניין. שהנשמה תקועה בגוף הזה כל כך הרבה זמן, ומה אנחנו צריכים לעשות? אז כבר עדיף להשפיע. אז כולם מחפשים את התענוג, כולם רוצים תענוג. השאלה אם אתה לוקח את התענוג מהקדושה, או מהתאומה. התאומה אומרת לך כך, חופשי, תעשה מה שאתה רוצה. אבל הקדושה שמה לך שם איזה מאמן, איזה חדר כושר. המאמן נקרא יצר הרע. הוא מאמן אותנו. הוא בא ועושה לנו את האימון איך להתגבר ואיך להגיע למצב יותר גבוה. אז המאמן בחדר כושר, שנקרא יצר הרע, אנחנו צריכים ללמוד איך לפעול איתו, איך לעבוד איתו. ואומרים, אם אתה לא מתחבר לקדוש ברוך הוא, בחיים לא תאכל על יצר הרע. אבל שאם אתה מתגבר על יצר הרע, אתה מקבל את הקדושה אמיתית. ואיך אתה יודע שזה אמת? כי זה לא אורך טווח. זה משהו אמיתי. משהו אמיתי זה לא אורך טווח. חברים, משפחה, תורה, דברים שאתה עושה בהתנדבות, לא אורך טווח. אבל דברים שאתה עושה כביכול בצד האחר, בתאומה, אז אומרים לך תיקח, תעשה מה שאתה רוצה. תלך, תעבוד, תעשה, תחיה, אין בעיה. אז עכשיו אנחנו בפרשה מנסים לעבוד על מה העניין, מה הסיפור, מה אנחנו צריכים לעשות, מה כל העניין הזה. מה כל הסיפורים, יצאנו ממצרים, הגענו למצרים, איפה אנחנו ומה אנחנו צריכים לעשות. אז הוא כותב יסודות בלימוד פנימיות התורה. עכשיו נלמד כמה יסודות בשביל להבין איך להתכנס בכלל לפנימיות התורה, איך בכלל להביא את הכלים בשביל בכלל לפעול ולהתקדם. כל העניין שלנו זה השתדרגות. אנחנו צריכים להתקדם. אנחנו רוצים לעשות עבודה ולהרגיש התקדמות, וכמה שאתה יותר מתקדם יש לך עבודה יותר גדולה. וככה אתה מרגיש יותר שייך, יותר בעל יכולת יותר גדולה, ויש לך יותר עניין לעשות את העבודה. אז אנחנו מתחילים. מי צריך לשלוט בנפשנו, השכל או הרגש? השכל, אז הגוף הולך שכל, רגש, תאוות. מוח, לב, כבד. אז מי שהמוח למעלה, הלב נמצא באמצע והכבד למטה, והפעולה הולכת מלמעלה למטה, זה אדם. החיה היא נמצאת במצב של מאוזן, אופקי. המוח, הלב והכבד נמצאים באותו מקום. אז אנחנו כבני אדם צריכים שהמוח, השכל, לשלוט על הלב והכבד. אז מי שהשכל שולט, אז זה אדם. מי שהלב שולט או הכבד, התאוות, אז הוא משהו לחיה, הוא כמו חיה, אין שום הבדל. אז כל העניין שהשכל, שהאמונה, שמעל השכל, והשכל ישלוט. ואז אתה העניין. אבל אם התאוות או הרגשות שולטים עליך, אז אין שום הבדל בינך לחיה. הגוף שולט עליך. אתה כמו רובוט ששולטים עליו. מלך, היינו שליטה. כאשר מדברים על נפש האדם, נשאלת השאלה, למי אנו רוצים לתת את השליטה? כדי שאדם ייתן שליטה לחלק זה או אחר בנפשו, צריך הוא להכיר את החלקים השונים המרכיבים את נפשו. החלוקה הכללית שאדם רגיל מכיר, היא של רגש ושכל. בהקשר זה נשאל למי האדם צריך לתת את השליטה, לרגש או לשכל. רוב בני האדם הרציונליים, הטכניים, יאמרו שוודאי צריך לתת את השליטה לשכל.
רוב בני האדם הרגשניים יאמרו שצריך לתת את השליטה לרגש. זה מתחלק. חלק יגידו לרגש וחלק יגידו לשכל. שאר בני האדם, והם הרוב, יאמרו שצריך פעם כך ופעם כך. אותם נשאל שאלה מתי כך ומתי אחרת. איך ידע שבזמן מסוים צריך לתת לרגש את השליטה? או הפוך. בדרך כלל זוהי תשובת האנשים, שאומרים אותה כדי לברוח מצורך לחפות על עצמם החלטה בניגוד לרגשונותם. אז איך אני אדע אם אתה שכלי, אתה יותר שכל, אם אתה רגשני, אתה יותר רגש. ויש כאלה שאומרים חלק ככה וחלק ככה. אז מתי אני יודע להשתמש בשכל, ומתי אני צריך לדעת להשתמש ברגש? ישנו דיוק שראוי שנבינו ונצטרך לצעוד איתו לכל אורך הדרך. אז מה זה אורך הדרך? אורך עבודת השם. אורך העבודה הפנימית, שאנחנו רוצים לעשות איזו עשייה מסוימת, להשתדרג בצורה מסוימת. אז הוא כותב, בשכל נכון לבדוק מהי האמת. אז עם השכל אני בודק מהי האמת. ברגש נכון לבדוק היכן אני ביחס לאמת. אז עם השכל אני בודק איפה האמת, ואני מנסה להבין איפה האמת, ועם הרגש אני בודק איפה אני נמצא. חלוקה זו נותנת לאדם מיקוד, בלי יכולת לברוח לשום מקום. את האמת צריך ללמוד מחוץ אליך, כדי שלא תהיה משוחד. מה זאת אומרת? אם אתה לומד את הכל בפנים, אז אתה משוחד. זה כמו לבוא משפט ולהיות גם השופט וגם הנתבע. כי אתה שופט עצמך, אז אתה משוחד. אתה צריך משהו מבחוץ שלא יהיה משוחד. האמת האוניברסלית שנכונה לכל בני האדם יכולה להישפט רק מחוץ להרגשתו של האדם באותו שופט. היות והרגש שבו האדם מצוי אף הוא אחד מהנתונים הצריכים להשתכלל במאזן החשיבתי. צריך לעתים לקחת גורם חיצוני לשפיטה. על כן ראוי שלכל אדם יהיה מדריך המובילו לדרך האמת. זאת אומרת שצריך ללכת עם מדריך, צריך ללכת עם מישהו שיכול להוביל אותי לדרך האמת. תפקיד האדם בעולמו לתקן את ליבו. היות וכך, על האדם להסתכל בתוך ליבו ולבדוק כמה הוא אוהב את האמת. כך בודק האדם היכן הוא מצוי. כאמור, אני מזכיר שהאמת ידועה על ידי מאזן השכלי, מחוץ לאדם. לאחר שבדק אותה על ידי השופט האמת שלו. שופט שהוא אמת, שהוא חיצוני. אז כל העניין שלנו זה תיקון הלב דווקא, הרגש. כי הנשמה היא קדושה, הנשמה היא לא כממעלה, הנפש האלוקית היא כבר משהו, הוא מגיע בצורה של כמו שמוצאים יעלום ויש לו הרבה סיגים מסביב, ויש בו הרבה לכלוך וצריך לטוש אותו ולנקות את מכל הסיגים וכל הלכלוך, ובסוף מוצאים יעלום קטן ונוצץ וזוהר ומשהו מאוד יקר ערך. אז ככה זה הנפש. היא נקודה שהיא לא כממעל, היא ממש חיבור עם השם. אבל למצוא אותה ולהתחבר אליה, יש הרבה לכלוך שצריך לנקות. לאחר מכן, על האדם לבדוק עצמו כמה מתאים ליבו לאותה אמת, שנחלטה בנפשו כאמת. אז אני עכשיו הבנתי שיש איזו אמת מסוימת, ועכשיו אני צריך להבין כמה באמת אני רוצה ללכת עם האמת הזאת. כמה אני מוכן, ומה אני מוכן לעשות בשביל האמת. הבא עצמך לאמונתך. זה הצו אותו אנחנו צריכים לקיים. הבא את פנימיות לבך להתבוננות, ולא רק דע את עצמך. לא רק לדעת על עצמך, גם תביא את עצמך להתבוננות. זה ודאי חשוב, אך רק בשלב ביניים למטרה. זאת אומרת שרק כשאתה במצב הביניים למטרה, אז זה מצב מאוד חשוב לעשות. בכלל להתבונן ובכלל לקבל את ההבנה הבסיסית. אמרנו בתחילה שרוב בני אדם מחלקים בין השכל לרגש. אז יש כאלה שיותר שכליים ויש כאלה שיותר רגשניים, יותר עובדים עם הרגש. כאשר האדם מתפתח, רואה שישנם רבדים שונים, הן בשכלו והן בליבו. שהוא מתפתח, שהוא מגיע לאיזו תבונה מסוימת, שהוא הולך עם איזו אמת מסוימת, אז הכל
פתאום צץ והכל מתרומם והכל פתאום מתעורר לחיים. אבל אם הוא בכלל לא מגיע לאמת, אם הוא בכלל לא נמצא שם, אז אפילו לא בקרב, הוא בכלל לא נמצא במקום אחר. אבל שפתאום אתה מקבל איזו תודעה מסוימת, ואתה עובד על איזה משהו, אז הכל פתאום, הכל העניינים מתחילים רק לצוף, ואז אתה בכלל מתחיל להבין מה העבודה, ומי נגד מי. לא ראוי לאדם לבדוק את שכלו בנקודת זמן אחת, או במקום נקודה אחת. על האדם לזהות את הנקודה ההכרה הגבוהה ביותר שבו, ודרכה לבחון את האמת. זאת אומרת שאתה צריך להבין את הנקודה הכי גבוהה שלך, את הנקודה הכי זכה, ששם זה בדיוק ההבדל בין השכל לאמונה, שזה מעל השכל, ושם לראות איפה אתה עומד, שם לראות את העניין. כן, היא הבדיקה הרגשית. לו לאדם לבדוק דרך הרגשה של נקודת זמן אחת. על האדם לבדוק עצמו דרך הרגשותיו הפנימיות העמוקות ביותר. תחילה כמובן על האדם להכיר את רובדי נפשו, שעליהם הוא מתבונן. זאת אומרת שאתה בכלל צריך בהתחלה להבין מה העניין של הנפש, איפה אתה עומד, להכיר, לדעת מי נגד מי, לדעת כמו שנקרא, את הנפשות הפועלות. אחרי זה אתה מתחיל ליצור ומתחיל ללכת בעבודה. כאשר בודק היכן מונח ליבו ביחס לאמת, לב אינו רק מה שאני מרגיש כאשר אני אוכל גלידה, ויש לי איזה רגש מסוים. הוא גם היינו רק מה שאני מרגיש כאשר אני מתלהב משמיעת שיר יפה ברגע מסוים. אם כך, מהו ליבי? אז אם כל העניין, אנחנו צריכים להבין את כל העולם הזה, את כל ההבנה של הנפש, בכלל בשביל להתחיל את העבודה. רוב האנשים אפילו לא מבינים מה זה בכלל העניין הזה. הם בכלל באוט לגמרי. אתה צריך בכלל להבין איפה אנחנו עומדים, אחרי שאתה עומד איפה אתה עומד, איפה אתה אוהב ואתה יודע איפה אתה עומד, אז אתה צריך להגיע למצב הזה של לדעת אם אתה הולך עם השכל או עם הרגש, או איך שאתה משלב את זה. והנאות של רגש זה לא בהכרח רק לאכול גלידה או לשמוע שיר. יש כל מיני הנאות הרבה יותר גבוהות, שאתה מגיע לנקודה הזאת שנקראת הנקודה הכי דקה, שזה ספירת הבינה, שספירת המלכות עולה לבינה ו10 הספירות, אז שמה זה הנקודה הכי דקה, ששמה זה האינסוף, וזה האמונה. זה האמונה, ושהבן אדם בשמחה, אז הוא גם מגיע למצב הכי גבוה שיכול להגיע. כמובן, שמחה ממשהו שהוא אמיתי, תענוג אמיתי שהוא מגיע מהקדושה, ולא מהתומה. מהתומה זה שקר. אתה מגיע גם למצב מאוד גבוה, אבל זה מאוד מאוד מהר נעלם. וזה משהו שקרי. אם כך, מהו ליבי? הוא שאמרו שהאדם צריך ללמוד את נפשו. באופן כללי ניתן לומר שהאדם צריך לבדוק את נפשו מתוך האווירה הכללית, ולא מתוך הנקודה הרגשית. אז באווירה הכללית אתה צריך לדעת מה זה הנפש. לא בנקודה הספציפית שעכשיו קרה משהו טוב או לא טוב או מה קורה. אתה צריך לדעת בצורה כללית. היות ואני מכיר את עצמו האמיתי, על כך אווירת נפשו היא הבדיקה יותר נכונה לאדם הרגיל. כאשר האדם מגיע לכך שהוא מכיר את פנימיות נפשו, גם יודע להעריך אותה ולהחשיבה מעל לכל הרגשות החיצוניים. המזדמנים ראו שיבחן לעצמו על פי פנימיות נפשו. זאת אומרת שהוא לא מתגרה מכל גירוי קטן מבחוץ. כל דבר קטן שקורה לו בחוץ הוא מתגרה ומשתגע. הוא מבין את העניין מהפנימיות. הוא מבין את העניין בפן האמיתי, הנכון, המדויק. האם אני רעב מבחינה נפשית? אחת הבדיקות החשובות ללב האדם היא, האם אני רעב מבחינה נפשית? אם כן, זה מצביע על בריאות נפשית. אך לא די בכך, על האדם לבדוק למה הוא רעב. האם הוא רעב להידבק בבורו? שיביתי להשם אני תמיד, הוא רחום וחנון, אף אתה תהיה רחום וחנון. בניתי לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז הוא רעב לאוכל מזין. ישנם כאלו שרעבים מבחינה נפשית אך רק לג'אנק פוד רוחני. רעבים הם לריגוש המיסטי. מחכים לריגושים האלה, לאורות הגבוהים. למה שקיים מעבר לחושים. ראו לאלו שיבריאו עצמם.
אם כך, מי הוא המלך? אז מה זה המלך? מי זה המלך? המלך בעיקרון, המלכות זה הספירה הכי נמוכה. ומשם הכל עולה, הספירה הכי נמוכה. אז אנחנו ממשיכים בשאלה הראשונה, בפרשת השבוע שמות, שבאה עלינו לטובה. ואנחנו ננסה להבין מה העבודה הנפשית. מה העבודה הנפשית? כל מה שאנחנו קוראים בתורה, יש 4 רבדים. פשט, רמז, דרש, סוד. אנחנו תמיד צריכים לדעת מה הרבדים אומרים לי, ובסוד לדעת מה הנקודה הנפשית, מה הפנימיות, מה אני מחר בבוקר וקם ועושה בגלל משהו שלמדתי בתורה. למדתי בלימוד של התורה, של הנביאים, של הכתובים, של הגמרא, של המשנה, של הזוהר, של הש"ס, פוסקים, לא משנה. הלכות, מהלשון הליכות, שזה הכי חשוב. יהודי צריך דבר ראשון הליכות. הלכות, כמו הליכות. אחרי זה הוא בונה הכל על זה. אבל אני צריך לדעת מה לעשות, איך לעשות. ותמיד כשאני רואה את התורה, אני לא צריך לשמוע ולהבין כאילו זה סיפורי אגדות, או סיפורי ניסים, או סיפורי אהבה, או מיסטיקה, או מתמטיקה, או פיזיקה. בשביל זה ספרים אחרים, זה התורות של הארץ. אבל התורה שלנו זה שמיים וארץ, ההבדל בין חוכמות העולם לתורה. התורה שלנו זה כמו שמיים וארץ. אז אפשר ללמוד לימודים כאלה. התורה זה משהו אחר, זה מעל השכל. ויש דבר שנקרא עץ החיים. עץ החיים, זה הארי כתב אותו, הארי הקדוש. והוא מדבר על כל העניין של השפה של התורה, שכל מה שהיא מתכוונת זה משהו הרבה יותר גבוה, שהבן אדם לא יכול ברגש להגיד את זה. אז זה מגיע למצבים הרבה יותר גבוהים. כמו למשל, אם אתה תאכל משהו, תשתה, או היית איפשהו, אתה לא באמת יכול להסביר איך הטעם, או מה באמת חווית. יש דברים יותר גבוהים. אז התורה, ובלימוד הקבלה והפנימיות, היא מדברת על דברים הרבה יותר רגישים, הרבה יותר, על הבנה הרבה יותר גבוהה. שאומרים שמיים, זה מתכוון לתכלית. כשמדברים על משה רבנו, הוא לא מתכוון למישהו זקן ומגמגם והולך עם איזה מקל. מדברים על אמונה, על מעל הדעת. על החיבור בין הקדוש ברוך הוא לאדם, קונברטו. כשמדברים על אברהם, מדברים על חסד. וצריך להבין מה זה חסד, מה זה אמונה, מה לשכל. ושם זה המעגל הזה והעולם הזה, שצריך להבין אותו בשביל להתחיל בכלל. ובכלל רק ממש להבין את ההבנות הכי התחלתיות, בשביל להבין את העולם הזה שנקרא אמונה, שזה מעל השכל. ואיפה שנגמר השכל מתחילה האמונה, ושם הכל מתחיל. ואנחנו תמיד צריכים להיות באיזה מצב כזה, של כמו מנטרה, מדיטציה, להיות מחוברים לשם. להיות מחוברים, להיות באהבה. מה זה אהבה? השפעה. אז כל העניין של התפילין, והטלית, והציצית, וכל הברכות, והשכמות, ובלילה, ושחרית, מנחה, ערבית, קמים ב-12 בלילה, תיקון חצות, כל המקווה. מקווה בכלל זה סוד הסודות. זה, להיכנס למקווה זה כמו להיכנס לאיבור. כמו לבטן של אמא שהיינו באיבור. כשאתה נכנס למקווה וזה סוד הסודות. אתה מקבל פשוט נפש חדשה, זה כמו גלגול. הגלגולי נשמות זה לא שבן אדם מת, גושמית, ופתאום חוזר לחיים. זה בחיים האלה, כל מדרגה זה כמו סוג של גלגול נשמה. לפעמים אתה יכול להחזיק 10 שנים ולחשוב כאילו זה היה יום אחד, או כמה ימים. לפעמים אתה יכול להחזיק יום ואתה מרגיש כאילו עברו 10 שנים ביום הזה. רבי נחמן אמר שבימים האחרונים, בשעות האחרונות, היה לו השגות שכל החיים לא השיג. זאת אומרת, בימים האחרונים לחייו הוא השיג כל יום משהו, כל החיים לא השיג. זאת אומרת, במכפלות. ובשעות האחרונות הוא השיג מה עוד פעם בימים האחרונים. ובדקות האחרונות הוא כל דקה היה בהשגות של 30 ומשהו שנה. והוא הגיע למצבים הכי גבוהים, בשניות. זאת אומרת שאדם, זמן רוחני זה מספר שינוי צורה. זה כמה שינוי צורה יש לך. העניין זה לא החומר, העניין זה הצורה. זה מה שהם מלמדים בפנימיות התורה, וזה מה שמלמדים בתלמוד 10 הספירות.
של בעל הסולם, שהוא שם יש את כל ההתחלות ואת כל ההבנות, שמי שרוצה להבין את כל העניינים ואת כל התורות בצורה הכי גבוהה, אז זה צריך לדבוק וללמוד את ספר תלמוד 10 הספירות של בעל הסולם, ומהספר הזה, מי שמבין אותו, הוא אמר שזה מביא אור גדול לכל התורות. אחר כך אם אתה רוצה ללמוד את ספר התניא של אדמו"ר הזקן, או ספר לקוטי מוהר"ן של רבי נחמן הקדוש, או כל ספר אחר, אם אתה לומד אפילו תורה, לא חשוב מה אתה לומד, ש"ס, פוסקים, הלכות, אתה תראה הכל בצורה שונה לגמרי, בצורה באור ובהבנה הכי גבוהה שאפשר. גם ספר הזוהר, אז זה ההתחלה ללמוד את התעש, תלמוד 10 הספירות של בעל הסולם, ומביא לך כלים בשביל בכלל להתחיל וללמוד את הדברים יותר פנימיים ולעצב את הנפש ולהבין את הכלים ולהבין את העולם הזה שנקרא נפש. כי כל התורה מדברת על נפש, על נפש האדם, והתורה היא מלשון הוראה, הוראת דרך, מלמד אותך איך לעשות, לקבל את ההוראה ואת ההבנה, איך להשתמש בכלי הזה שנקרא אדם, איך להשתמש בגוף הזה, איך עושים ואיך מתקדמים ואיך משתמשים בזה. זה כמו שאתה קונה מכונת כביסה, מקרר, טלוויזיה, אתה מקבל אורות הפעלה. אז יש לך פה אורות הפעלה, איך להשתמש בנפש. אתה יכול ללכת סחור בשנים על גבי שנים, אבל יש לך פה אלפי אנשים, אלפי שנים, ואלפי אנשים ועשרות אלפי אנשים, של אלפי שנים, שרק חקרו והבינו את הנפש, והבינו את ההבנות הכי גבוהות, והכל יש לך פה על ספרים, הכל פתוח היום. מתקופת הבעל שם טוב, שזה לפני בערך 350 שנה, שהוא הראשון שהיה קטרוגים גדולים, והוא התחיל את תורת החסידות, ממנו אפשר לראות שב-350 שנה זה העולם מתקדם בצורה מטורפת ובמהירות שכל השנים האלה לא התקדם. אז כמו שהבעל שם טוב מתקדם בצורה כזאת, גם העולם זה כנגד זה. אז רואים את זה בעין שגם העולם מתקדם בצורה מאוד מאוד מטורפת. מכוניות, חשמל, עניינים, אינטרנט, טלפונים, אז הכל מתקדם בצורה מהירה, וגם התורה וגם כביכול הגשמיות. שתיהם זה כנגד זה. והכל פתוח, כמו שאתה יכול לקנות עכשיו טלוויזיה או מחשב או פלאפון ולעשות שידורים בכל העולם, ככה אתה יכול ללמוד תורה וללמוד עכשיו בספרים של אנשים שכתבו אפילו בשנים האחרונות, בהתבסס לכל אלפי שנים, הרמב"ם, שמעון בר יוחאי וכל הרבנים וכל הרב עובדיה והרב בעל הסולם והרבש ובעל שם טוב וכל העניינים וכל הרבנים וכל ההשתלשלויות, אז אתה יכול להשיג השגות מאוד גבוהות ולהבין את הנפש האדם כמו שבשנים הקודמות אפילו לא יוכלו להבין. אז עכשיו אנחנו נשאל את השאלה הראשונה בשביל לנסות להבין מה העבודה שאנחנו צריכים לעשות לפי פרשת השבוע, שכל פרשה אומרת לנו את מה העבודה שאנחנו צריכים לעשות בשביל לקדם את הנפש, בשביל להשתדרג. מהו ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה בפנימיות. אז מה זה אומר? מה זה אומר ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה בפנימיות? אומר האריזה, והנה ירידת ישראל למצרים הוא רמז אל הוולד בעודו בתוך הבטן עמו בין המצרים בין המצרים האמה. ועל דרך זה נפרש מה שאמר ואלה שמות בני ישראל שהם כוחות הנשמה. אז מה זה שמות בני ישראל? זה הכוחות שיש בנשמה. גם מלאכים דרך אגב, זה לא משהו שהוא בחוץ אליך, מלאכים ועניינים, מלאכים זה כוחות האדם, בפנימיות זה כוחות האדם. מובן שניתן ללמוד את הכתוב דרך הפשט, כמו שמענו, יש פשט, רמז, דרש וסוד, 4 רבדים, ואנו ננסה ללמוד דרך הרמז והפנימיות. התורה, כפי שאומר הארי הקדוש, רומז הכתוב לירידת הנשמה תוך הגוף הגשמי. אז ממצרים, שהוא יוצא ממצרים, אז יש ירידה. דרך הגוף, אז הוא כותב יותר מזה, דרך הגוף הגשמי העקור, הנקרא מצרים. אז הגוף נקרא מצרים, מיצרים. אנחנו סוגרים את עצמנו מצרים, אנחנו צריכים לצאת מהגבלות. אז במקום לצאת מהגבלות, אנחנו סוגרים אותנו בעוד הגבלות, בהרבה יותר הגבלות.
כשהבן אדם פותח את העיניים, אז יש לו הגבלה מסוימת של הראייה, של החושים. אבל כשהבן אדם עוצם את העיניים, הוא יכול לחשוב שהוא בגרמניה, בירושלים, בכל מקום אחר בעולם. כי כביכול העולם הגשמי שם אותך במיצרים מסוים, הגוף שם אותך במיצרים, אבל הנפש היא אינסופית. כל העניין שלה זה חיבור עם האינסוף, זה כל העניין, האמונה. מעל הדעת, ואז אתה מתחבר לכל העניינים. פשוט קשה לתפוס את זה הרבה זמן, וצריך לעשות איזה מנטרה, וצריך לעשות הרבה דברים, וללמוד, ולעשות הרבה תנועות מסוימות, ומצוות, והבנות, בשביל החיבור הזה כל הזמן. זה כל הסוד, להיות מחובר. כמו להיות מחובר לשלטר, אתה יכול להתחבר לחשמל, ואתה יכול לשים בטריות, ושכל תוך כמה דקות נגמרות. והוא הכתוב, ואלה שמות, שהרי לשם מה הוא צריך לומר שמות. אפשר שיאמר, אלה בני ישראל הבאים מצרימה וכו'. אלה שהשם הוא מציין את נשמת האדם, הוא הכתוב, טוב שמן משמן טוב. טוב שם משמן טוב. שם מורה על הנשמה, שמן על הגוף. השמן, כפי שלמדנו בחנוכה, האוביות שבנר, והמשך הפסוק, ויום המוות מיום היוולדו. זאת אומרת, מה הפסוק? בקהלת הוא כותב. טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. הגילוי שצריך להמית את האהבה העצמית. טוב מיום היוולדו, שהרי לפתח חטאת רובץ. ריבוי השמות הם כל כוחות הנפש, וכל מרכיבי הנפש שיש בנשמה. וצריך הכתוב לפרטם. לבל נשכח שהאדם עולם קטן הוא, הכולל מכל הכוחות המצויים. זאת אומרת, האדם הוא עולם קטן, וכל הכוחות מצויים בתוך האדם. כל הכוחות. בעבודה צריך האדם לדעת שכאשר רוצה הוא להוליד מתוכו בחינה חדשה, לבנות מודעות עצמית לנושא מסוים, להוליד רעיון, טוב שידע שצריך להלביש רעיון זה בגוף העקור, במעשה ממש. הלו, להשאירו בבחינת רעיון מופשט בלבד. אם הכוח היינו יוצא לכלל הפעולה, אין הוא פועל את הפעולה המצויה בנפש האדם. על כן, כל מה שאנו לומדים כאן היום ראוי שיבוא על ידי מחשבות, רגשות ופעולות, עצמאיות ממש. עצמאיות ממש, כפי הכתוב, וכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, זאת אומרת מי שכל החוכמה שלו מרובה מהמעשים, אין חוכמתו מתקיימת. זאת אומרת שכל העניין של החוכמה זה לעשות את זה גם בתכלס, בעשייה. רק ללמוד ולהיות חכם זה לא מעניין. כן, צריך להתחבר, כן, צריך ללמוד, אבל העניין הוא שלקחת את הלימוד ולעשות אותו בעשייה ממש. זהו שמראה לנו הכתוב ששמות יורדים לגוף. שהרי אין אור בלי כלי. הכלי הוא רצון שמעצב את האור לפי צורת הכלי. זאת אומרת, הרצון, כמה שלבן אדם יש רצון יותר גדול, אז יש לו כלי יותר גדול. אם מישהו רוצה להיות טייס, כמה שהוא באמת ירצה, ובאמת יעבוד על זה קשה, ולא יוותר, וזה משהו, כל החיים ילך ככה, וזה מה שיוצא, הוא יהיה טייס. או מי שירצה להיות, שיהיה לו הרבה בניינים, או הרבה דירות, או להיות קבלן גדול, או להיות רופא, הכל אפשרי, רק כמה רצון יש לך. והרצון מעצב את הכלי, והרצון זה הכלי בשביל האור. כמה שיש לך רצון יותר חזק, אתה תוכל להצליח ביותר גדול, ואתה יכול להצליח בכל דבר שתרצה. הכל תלוי ברצון. זה גם מה שנברא. רצון זה חיסרון. אם יש לנו חיסרון עכשיו, אתה בן אדם צמא או רעב, יש לו חיסרון. אז הוא צריך להשלים את זה, כי יש לו מינוס, הוא צריך להשלים את זה. אז כמה שהרצון יותר חזק, ככה אפשר לקבל את העניין. כמובן, כמה שיש לו רצון יותר חזק, והוא עושה את העבודה הנכונה. שהוא לא בדמיונות, בעשייה ממש.
יעקב ירד מצרימה, כפי הכתוב, את יעקב איש וביתו באו. תכלית בואם הייתה, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. יורד האדם עם רעיונותיו, עם חוכמתו, לרמה נמוכה של מעשה, יעקב. אך תכליתו היא להגיע לבחינת גדלות ישראל, בחינת ישר כל, עולי ראש. ישראל ישר כל, ישר לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהוא בבחינה קטנה, שהוא יורד בשביל החוכמה הגדולה, לוקח אותה ועושה אותה בעשייה בגוף, הוא נקרא יעקב. אבל שהוא לוקח אותה והוא מוסע אותה, אז בבחינה השכלית זה נקרא ישראל, ישר כל. שכל מעשיו יהיו ישירות לאל, הוא נקרא לשם שמיים. ועוד שכתוב לנו, הבאים, מלשון הווה, שהרי לא לכתוב בלשון עבר, אלא למדנו שהכתוב מדבר בזמן הממש, הזמן הזה ממש, כדי שלא נלמד חס ושלום את התורה כסיפורי היסטוריה. התורה היא עכשווית ממש, היא מדברת ממש על הנפש, על היום, על עכשיו ממש, העשייה עכשיו. לא משהו היסטורי, לא משהו לפני 20 שנה, מיליון שנה, 1000 שנים. התורה מדברת עכשיו ממש ממש על הנפש שלך, של כל אדם, ועבודה מעשית בתכלס. לעתים קשה להוליד רעיון מהכוח אל הפועל, כלידה, שקשה היא כקריאת ים סוף. נצרכים כוחות אדירים, הבאים ממקום עליון, ממקום שלמות. הוא הרמז במילה ואלה, שהיא גימטריה מבית. שם מבית מורה על שלמות, על למעלה מתעבור, על צמצום א' או כנגדו, הנותן את הכוח להוליד את ההי התחתונה, לבטל צמצום ב' או את הקטנות באצילות. בעבודה נלמד שצריך להתקשר לדבר גדול בתוכנו וממנו, לנוק את הכוחות, כדי להוציא לפועל את מה שאנו רואים באמת. לא צריך לחשוש מכל הסובב אותנו, מכל אותם המבקשים להשאירנו בתוך החשכות של העובר. הרעיון מבקש לפרוץ החוצה, כאשר הוא בשל, כאשר העובר מתגדל בנרנחי, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, שזה השמות של הנפש, של הנשמה. נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, שהיחידה זה הדרגה הכי גבוהה של הנפש, של הנשמה. זה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, שהיחידה זה הדרגה הכי גבוהה. זה נפש, זאת אומרת, יש כל שלב, יש נפש, רוח, נשמה יחידה שבנפש. נפש, רוח, נשמה יחידה, חיה יחידה שברוח. נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה שבנשמה. נפש, רוח, נשמה יחידה שלו בחיה. ויש נפש, רוח, נשמה יחידה שביחידה. שהיחידה של היחידה זה דבר המעלה הכי גבוה שיש. זה נפש. אז נהפכים עליה ציריה. כפי המוסבר בתלמוד 10 הספירות חלק ט', מה שאמרתי מקודם, תלמוד 10 הספירות של הבעל הסולם, רבי אשלג, ששם זה הספר עם היסודות והכלים בשביל להבין את כל תורת הקבלה. ראוי שכל האדם לפי שמוציא רעיון לפועל, לפני שמוציא רעיון לפועל, ידאג להבשילו היטב על כל עין שמותיו של הרעיון. רק לאחר מכן יוציאו על הפועל. ההכנה היא דבר חשוב ביותר להצלחת האדם בעבודתו. כפי שאומר הרבש לא פעם, יקפיד האדם לישון בזמן, ממילא יקום בזמן. אך אם הוא הולך לישון מאוחר, ודאי שיתקשה לקום בזמן. סיכום לשאלה א', מכוחות הנפש הפנימיים החזקים שבתוכנו, צריכים אנו להוליד רעיון שיצא לפועל. זאת לאחר שבנינו בתוכנו את הרעיון לכל פרטיו, וכיוונו אותו שיהיה לשם שמיים. אז אחרי שכיוונו את הרעיון שיהיה לשם שמיים, וכיוונו את כל הרעיון ואת כל הפרטים של הרעיון, אז אפשר באמת עם כוח רצון, שזה הכלי, בשביל התענוג, ותענוג שיש תענוג וכלי, אור וכלי זה נשמה. אז אפשר להתחיל בעבודה.
עכשיו אנחנו נשאל עוד שאלה בקשר לפרשה בשביל להבין מה עבודתנו. מהו יקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף בפנימיות. אז מה זה אומר לי? כל דבר צריך להבין, לשאול מה זה אומר לי. מה אני צריך להבין מזה? מלך הוא השליטה שישנה באדם. באופן רגיל, בכל פעם שולט על האדם רצון אחר. בכל פעם רעיון אחר מובילו. לעתים דברים טובים, יצר הטוב, השפעה, לעתים יצר הרע. רצונות רעים, אנוכיות. זאת בהתאם לסביבה בה מניח האדם את עצמו. סביבה יכולה להיות חיצונית. דהיינו, האנשים איתם אני בא במגע חברתי כזה או אחר. באם נרצה לראות את הדבר בפנימיות, נאמר שהסביבה היא המחשבות והרצונות בהם מניח האדם את נפשו לשהות. מחשבות ורצונות אלו יכול האדם לכוון לפי מעשיו, שכן אם יעשה מעשים של קדושה למשל, יקרא פרשת השבוע בפנימיות התורה. יקרא פרשת השבוע בפנימיות התורה כביכול, כמובן, אז שם תהיה מחשבתו. אם יקרא עיתון, שם תהיה מחשבתו. זאת אומרת, מה שהבן אדם עושה, שם המחשבה שלו. אז אם הוא קורא פרשת השבוע, או רואה שיעור תורה, הוא מנסה לדבוק בשם, אז שם הוא אוחז. אבל אם הוא רואה עיתון, או עושה דברים אחרים, אז שם בדיוק האחיזה שלו. מה שהוא עושה, זה האחיזה. כך מוצא האדם את עצמו הולך בדרך, ומחשבותיו נתונות להגיגים שונים. על אדם לדעת שביכולתו לכוון מחשבות אלו הנובעות מתת המודע שלו, הניזון מהתרשמות נפשו, מחוויות מעשיו. על כן ראוי שהאדם יביא עצמו לסביבה שבה יחווה חוויות שיובילו את נפשו אף מבלי ניסים להגיגים אמיתיים. עוד על האדם לדעת שסביבתו הפנימית נובעת ממה שמרשה הוא לעצמו לחשוב ולדמות לעצמו. זאת אומרת, הסביבה שלך ומה שאתה עושה זה לפי מה שאתה חושב. אם אתה קורא עיתון, אז המחשבה שלך בעיתון. אם אתה נמצא באינטרנט במקום כזה או אחר, שם אתה נמצא. אם אתה לומד תורה פרשת השבוע, או רואה איזה סרטון, או רואה איזה משהו של תורה או של קדושה, שם אתה נמצא. אז איפה שאתה מחפש, איפה שאתה נמצא, אתה קורא, איפה שאתה מביא את עצמך בחיצוניות, לסביבה, שם אתה גם נמצא בפנימיות. גם ללא מעשה, כאשר מוצא אדם את עצמו שרוי בתוך מחשבה או הזיה, צריך לתת ביקורת לעצמו. האם מוכן אני לחשוב על דברים אלו? אתה צריך להחליט, אתה צריך להיות כביכול הבוס של עצמך. השכל צריך לשלוט על הגוף, לא הרגש. כי אם הרגש שולט, אז אתה נמצא בצרות, כי אתה כמו רובוט. אתה עבד לגוף. הגוף צריך להיות עבד לך ולשרת את האינטרסים שלך. והאינטרסים שלך צריכים להיות שדרוג, התקדמות. לקחת הכל מהקדושה, לא מהתאומה. כי התאומה זה לא אמיתי, זה משהו שבא והולך. הקדושה זה משהו לאורך זמן. על האדם להכין עצמו מראש נושאים לחשיבה, לדיון עצמי בתוכו. בכל פעם שפוגש הוא מחשבה זרה פועלת בתוכו, עליו להסתירה בעדינות. זאת תוך כדי התחלת מחשבה מכיוון מהכיוון הרצוי והנבחר מראש. הלו לנסות להסירה בנוקשות, שהרי בכך נתנו למחשבה הרעה והטורדנית מקום של כבוד. כך ראוי שאדם יבחר לו סביבה מתאימה. הוא שאמר רבי יוסי בן קיסמה, שהיה מהלך ופגש אותו אדם ואמר לו, רבי, רצונך שתדור עמנו במקומנו, ואני אתן לך 1,000 דינרי זהב ואבנים טובות ומרגליות. אמרתי לו, בני, אם אתה נותן לי כל כסף וזהב ואבנים טובות ומרגליות שבעולם, איני דר, אלא במקום תורה. כפי שהתנא הקדוש לא רצה בתוך נפשו להסכים לשהות בסביבת
מחשבות שאין בהן תורה, דהיינו דרך עבודת השם, כך ראוי שאף אנו נלמד מהתנא הקדוש. מניסיוננו יודעים אנו שלעיתים בעל כוחנו באות לנו מחשבות התופסות לנו את הראש באמצע הלימוד, באמצע התפילה וכו'. הוא הכתוב, והקם מלך חדש שלא ידע את יוסף. יוסף הנקרא צדיק, יוסף זה ספירת היסוד, גם רבנו נחמן ספירת היסוד, שהוא המרכבה לספירת היסוד, הוא המרכבה לספירת היסוד. מת בתוכנו, אין אנו קשורים אליו בתור מלך שמוביל את מחשבתנו, את רצוננו. זה קורה כאשר אדם יורד במעשיו ובהגיגיו מצרימה, מרצון צר של הנוחיות. אז גם המחשבות נכנעות תחת שליטת פרעה שבתוכו, פרעה בבחינת פרע, שפה שהוא מקום ההוצאה לפועל של מחשבות הראש. זאת אומרת שהפה זה הוצאה לפועל של מחשבות הראש שמוצאים מהפה. ומה זה פרעה? פרע. ומה זה יוסף? צדיק. זה מרכבה לצדיקות, לספירת היסוד בכל הספירות, שמשם אתה פועל בצורה של צדיקות. מה זה צדיקות? צדק. צדיק זה מי שרוצה צדק, justice. מזהירה אותנו התורה שגם כאשר האדם במצב שיוסף בו, שבו שולט, צריך הוא לשאוף לצאת מכל מחשבות, משכחי האנוכיות, מחשוכי האנוכיות הטמונים בתוכו. הוא הכתוב, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. ובכל זאת נופלים אנו לעתים לשליטת פרעה. כאשר האדם נופל לשליטת פרעה, כאילו שכח מה שלמד. החיסרון בולע את כל היתרון. כאילו מה שחשב והחליט מלכתחילה לא קיים עבורו. זאת אומרת, בשנייה אחת פרעה יכול לקחת אותך למקומות שונים לגמרי ממה שאתה רוצה. אתה מתכנן לעשות משהו, והפרעה בכלל מעיף אותך למקום אחר לגמרי. גדולים ממנו מדברים עמו. הוא שומע מענן בראשו לחיוב, ובתוכו תמונה החלטה בלתי מתפשרת להמשיך בדרכו. לדוגמה, כאשר אדם מתאהב, לעתים מוכן לעזוב את משפחתו במחשבה בהירה, יודע הוא שהיא האמת בחייו, והולך הוא אחר דבר זר. כל השכל, כל התבונה שבדרך כלל מאפיינים אותו, כאילו נעלמים מעיניו. זאת אומרת, הבן אדם באהבה, הוא כבר שוכח מי הוא, משפחה, ערכים, יסודות, הוא שוכח הכל והוא פשוט נעלם לגמרי, מתעבר מה שנקרא, מסתנבר לגמרי. התורה מדברת על כל אחד מאיתנו. יש שפרעה שולט עלינו בדברים קטנים, ויש שבמהות חיינו. תפקידנו לתת שליטת נצח ליוסף שבתוכנו, להרחיבה ולהעמיקה לכל תחומי חיינו. הם עקרונות החיים עליהם מושתתת כל הווייתנו, כל היותנו כאן. ככל שהיסודות יהיו חזקים יותר, נוכל להתנהג כרבי יוסף בן קסמה. ככל שהיסודות העקרונות החיים שלנו יהיו גשמיים, יהיו נתונים לדברים חולפים, כמו התניות חברתיות, אופנה, חינוך מוקדם וקולקל. כך תגדל אפשרותו של פרעה שבאנו לשלוט עלינו, תוך שכיחת יוסף שבתוכנו, שכיחת שליטת הצדיק שבתוכנו. זאת אומרת, כמו שהוא מספר פה על התנהגות של רבי יוסף בן קסמה, שמישהו אמר לו, בוא, קח כסף, רק תהיה איתנו. קח 1,000 דינרים, באותו זמן זה היה כסף מאוד גדול.
והרבי אמר לו, לא, אני לא לוקח ואני לא רוצה. כי אני נמצא במקום מסוים, ויש לי את העקרונות ואת ההבנות שאני רוצה להיות במקום שאני יכול להיות נקי ולא טרוד בשטויות והבלים וגשמיות. אבל מי שלא טרוד אין לו גבולות מסוימים, אז הוא כל דבר, הוא הולך מפה לשם ומשם לפה, והכל אצלו זה כמו משהו חולף וזמני, והכל מתחלף ואין שום יציבות. אין שום יציבות שהולכת. הכל נע מפה לשם ומשם לפה. נע ונע. מה שכתוב, ויוסף היה במצרים. דהיינו שהיסודות כבר נתונים בתוך הרצונות הפנימיים. אף האנוכיות שבתוכנו. זאת מתוך מגמה לתקנם. אך על האדם לפרט בתוך רצון זה את כל הרצונות כולם. על כן מורידו למקומו, מתוך כוונה להעלות את כולם כאחד. כאשר הוא מעביד את ישראל בפרך, מעביד את כל הרצונות שבבסיסם טובים הם בעבודת של פרח. שמענו שפרעה, ראשי תיבות פרח, שהוא משנה לנו את כל הכיוון. אנחנו רוצים ללכת לכיוון מסוים, והוא משנה לנו את כל הכיוון לצורך של הגבולות, של האנוכיות והאגואיסטיות. כל העניין שלנו, מצרים, זה מיצרים. אנחנו צריכים לצאת מהמיצרים. מהי עבודת פרך? בפנימיות. בפרך אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן שהוא מחליפין מלאכת אנשים לנשים ומלאכת נשים לאנשים. שואל הרבש, מה כל כך עבודת פרך בכך? אם היינו אומרים שקשה לאנשים לעשות עבודות של אנשים, ניחא. אך מה כל כך קשה לאנשים עד כדי וינחו מן העבודה הקשה? כדי להבין זאת יש להסתכל בפנימיות התורה. אנשים הם בחינת השפע בעבודה, נשים הן בחינת קבלת העבודה. נשים וגברים בפנימיות זה זכר ונקבה, זה לא איש ואישה. רוב הפעמים אומרים זכר ונקבה, ובתוך הגבר יש גם נקבה, זכר שולט, אבל יש גם את הרצון, יש גם את המלכות. בתוך הנקבה יש גם את הזכר. זה עניין הפרך שמעבידים המצרים את בני ישראל. במקום שראו להתעסק עם הקבלה, הכריחו אותם להתעסק עם ההשפעה. במקום של השפעה, הכריחו אותם להתעסק עם הקבלה. זאת אומרת, הפוך על הפוך. זה מה שהמצרים עשו. איפה שהם צריכים להתעסק עם הקבלה, הם היו בהשפעה. ואיפה שהם היו צריכים להיות בהשפעה, הם התעסקו עם הקבלה. אלו אותם בית כוחות של הסטרא אחרא, הצד האחר, צד התומה. הנקראים אחיזה ויניקה. אז יש אחיזה שהוא מחזיק, ויש יניקה שהוא לוקח משהו. כאשר אדם הולך בדרך של ההשפעה ועושה מעשים טובים, אומר יצר הרע לאדם, מה יצא לך מזה? הרי מטרת הבריאה היא לקבל את הטבת האלוקות. ואתה עובד ועובד ולא יוצא לך מזה שום דבר. זאת אומרת, שאתה עושה משהו טוב, אז יצר הרע אומר לך, מה אתה מרוויח מזה? מה אתה עושה? למה אתה עושה את זה? כאשר בחור במשפחה חילונית חוזר בתשובה ואומר לאביו, אני הולך לישיבה, שואל לאביו, מה יצא לך מזה? ממה תתפרנס? הרי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתרעב ללחם. טענותיו נשמעות הגיוניות, ויש המתפתים לדעות אלו. כך מנסה יצר הרע להפוך את עבודת האדם, להשפיע נחת רוח לבורו, לעבודה פגומה. כך הופך הוא את עבודת הזכר לעבודת הנקבה. שעבודת הזכר זה השפעה, והנקבה זה עבודת הקבלה. ומה שהמצרים מנסים לעשות זה להפוך את זה. את עבודת הזכר הוא רוצה להפוך לנקבה, ואת עבודת הנקבה הוא רוצה להפוך אותה לזכר. אז האדם מחפש חס ושלום איך יכול הוא לקבל לעצמו, לאגו והאנוכיות. וכל העניין של התורה זה ללמד אותנו איך לצאת מהאגו והאנוכיות, ולהבין שאנחנו צריכים להשפיע. כמובן, לקבל על מנת להשפיע. זאת אומרת, לא רק להשפיע בלי לקבל,
שיהיה לנו רצון חזק, ושהרצון זה החיסרון, אבל בשביל המטרה להשפיע, לא בשביל עצמנו לאגו והאנוכיות. וכל המידות זה לעבוד על האגו והאנוכיות, זה כל העניין. בגלל זה מצוות צדקה היא כל כך חשובה. אומרים לך בוא תוציא מעצמך, בבן אדם באגו, באנוכיות, בכבדות, אבל כשהבן אדם יוצא מהאגו והאנוכיות הכל נפתח. כל שערי שמיים נפתחים, הכל כבר, כל התודעה שלו וכל החיים בכלל בצורה שונה לגמרי. הרבה יותר טובה, שמחה אמיתית, הבנה מה הכללים, מה העניינים בצורה הרבה יותר גבוהה. לאנוכיותו בדרך התורה. איך התורה בעצם מועילה לחייו הגשמיים? מחפש תירוצים ליצר הרע שבתוכו ולסביבה המציקה השואלת למה המצוות בעצם גורמות לגשמיות טובה יותר. אם מישהו חוזר בתשובה בשביל שהוא חושב שיהיה לו חיים יותר טובים גשמיים, אז עדיף לו לא לחזור בתשובה בכלל. עדיף לו לעשות דברים בשביל הגשמיות שלו. אפילו שאם הוא עושה את זה בצורה אמיתית, בצורה אוטומטית זה כבר ישתנה. אבל אנחנו לא עושים את התשובה בשביל האגו והאנוכיות ובשביל עצמנו. עושים את זה למטרת חיבור, קשר, לעשות משהו יותר גבוה מאיתנו. לעלות בסולם, לעלות בדרגות, לעלות בכל העניין של הגלגול, של ההשפעה, של ההבנה, לעלות ולשדרג את עצמנו. אט מתחיל להפוך כל תורתו לאמצעי למטרותיו של לקבל לעצמו, לאנוכיותו. הופכו את עבודת הזכר של ההשפעה לעבודת האישה. כמה קושי יש באדם הזה, כמה חיות מפסיד הוא, כמה לחלוכית מאבד הוא מתורת האמת. ואיזה מדבר נבוב מצוי האדם זה. מדבר נבוב מצוי האדם זה, מדבר בלי מים. כן, ההפך, כאשר אדם צריך לשאול במצב של שמחה, שזה הכי גדול שיש, הכל כבר מתבטל עם בן אדם בשמחה, זה מבטל את כל העניינים וישר מוריד אור אינסוף ומעלה אותך בכל הדרגות. שמחה כמובן שמהקדושה. במצב של טוב לבב מקבל הוא חיות מהתורה, פועל הוא להיות בשמחה תמיד. לפי הכתוב בזוהר, בא יצר הרע ואומר לו, מה אתה נמצא כל כך בשמחה כאשר יש כזה סבל בעולם? ועוד הרי רואה אתה כמה גימות יש בתוכך, ובטח כל רצונותיך מכוערים כמוך. אז האדם נופל למועקה ולייאוש במצבו, כל חיותו כמלים ואינם. במצב זה מוצא האדם את עצמו יוצא מדרך האמת ומנסה לספק תאוותיו בדברים מיידיים וחולפים. שיודע, הוא במחשבה מפוכחת שעושים הם אותו ושתתחרט עליהם בעתיד. יש שמוצא תירוצים למיניהם שעכשיו טוב לקחת הנאות רגעיות אלו, ויש שאף לא מתאמץ לתרץ אלא מוריד עצמו לביב שופכין של הנהגת עצמו בטיפ של רפש, בהנהגה עצמית של תאוותיו הבהמיות ביותר. כך הפכה עבודת האישה לעבודת האיש, זה מצרים, עבודת קבלת השמחה לתוגה ועצב. כך שולט פרעה על האדם על ידי עבודת פרך, עד שיענחו בני ישראל מהעבודה הקשה למרות שרואים הם, שכל הסיבוב הבלתי פוסק הזה לא מובילים לשום מקום, מתרחקים הם מתכליתם, הם מתכליתם, מרצונם האמיתי שמתעורר בכל פעם מחדש. על כן טוב לו לאדם שיתבודד בתוך נפשו מפעם לפעם, כדי להוליד מתוכו את רצונותיו האמיתיים, כפי שטבועים בו מעצם היותו. רבי נחמן בצעירותו היה אוכל זיתי, אוכל קמצות זיתים, כמה תמרים, וממש חי בצומות, ונכנס לתוך קרח, בגיל 7-12 נכנס לתוך קרח, מכסה את הראש 7 שעות, ועושה כל מיני סיגופים לגוף. אבל מתי שהוא מצא את ההתבודדות, והבין את עניין ההתבודדות, שהתבודדות צריך להתבודד במקום שהוא
עדיף בערב, ועדיף במקום שלא עוברים בו אנשים בדרך כלל. ושהוא הגיע למצב בהתבודדות, הוא אמר שכל מה שעשיתי, אם הייתי מכיר את ההתבודדות ומוצא את זה לפני, לא הייתי עושה את זה בכלל. כמה ההתבודדות זה דבר גבוה. וכמה יש על זה סיגופים, אם זה היה כזה קל וסתמי, אז כל אחד היה הולך ועושה את זה. אבל צריך ללכת ולהוציא את עצמך, וזה כזה קשה. אבל כשאתה מדבר בן אדם מדבר עם הבורא, זה יותר משיחה של הפסיכולוג הכי גבוה, והפסיכיאטר, והחבר, והדוד, והרב, והאח, ואני לא יודע מי. זה השיחה הכי גבוהה שאפשר. כמובן שצריך לדבר עם החבר, וכל העניין של החבר זה לאהוב את החבר, ואיך שאתה אוהב את החבר, ואפילו חברים שהם לא, שקשה לאהוב אותם, ושאתה עושה את העבודה לאהוב אותם, ככה אתה מתאמן לאהוב את השם. וכמובן הרב זה להתבטל הרב, ומה שהרב אומר אתה צריך להתבטל עליו, כמובן אם זה רב אמת, אז אתה צריך להתבטל עליו. מה זה רב אמת? שעושה את כל המצוות, יש לו הבנות בתורה, שיודע את כל הרבדים, שמקדם את העם, שיש לו רצון לכלל, והוא עצמו הכלל. אז צריך להתבטל אליו, בשביל לדעת איך להתבטל לשם. ואיך להתגבר על עניינים מסוימים, ולעלות בסולם הדרגות, מה שנקרא, להשתדרג. כך נוטל מכל השפעות סביבתיות בהתבודדות נפשית, בלי דין וחשבון לאיש, יכול האדם להיות נאמן לאמת הפנימית ביותר שבו. כך יכול הוא להחזיר עט את שליטת יוסף שבתוכו. על כן חשוב ההתבודדות מפעם לפעם, לא זו החיצונית, אלא הפנימית. ניתן להשתמש בזו החיצונית כאמצעי. צריך להיזהר שלא להפוך את ההתבודדות החיצונית כאילו התבודדות הפנימית של האדם. עכשיו נעשה סיכום קטן למה שלמדנו עד כה, ולהבנה מה העבודה שלנו בהתחברות, ומה המנטרה שתמיד אנחנו צריכים להיות מקושרים לבורא ולאינסוף בשביל עבודת השם. בעזרת השם נבנה כולנו את בחינת יוסף שבתוכנו, נאדירו עד כדי שגם במצרים שבתוכנו ישלוט לעד, עד שנעלה את כל רצונותינו לבחינת ישראל. נקודת האמונה שבתוכנו נקראת משה, תעלה את צדיקות זו מתוך היאור, אף אם רק עצמותיו הם אלו שיעירו לנו. כך ניתן שליטה ליוסף הצדיק, כדי שיתקן ויעלה את כל רצונותינו לבחינת ישראל על ידי הדבקות בצדיק. אז בעזרת השם יתפעם דוד שבתוכנו, שיגלנו גדולת נצח לעבודת השם האמיתית במהרה בימינו, אמן ואמן. עכשיו נגיד כמה התבוננויות שאפשר לעשות בעשייה בתכלס, במייסס מה שנקרא, בעשייה ממש. אז הוא כותב, מטרת התבוננות לשחרר את הבריאות הנפשיות שלנו. כך מהספרייה הרוחנית שלך את הספר שאתה מעריך אותו ביותר, רשום מספר זה 5 אמיתות שאתה מקבל על עצמך. בדוק עצמך כמה חשק יש בך להתעסק באמיתות אלה. הביטו אל החשק צריך להימדד בזמן, בכסף, בתשומת לב וכו'. אתה מוכן להשקיע כדי להשיג אמיתות אלו כמזון רוחני. הגבר את הרעב, שנן לעצמך שהדבר אפשרי להשגה. פרגן, לדבר כמה שיותר בענייני כל מכריח ואוהביך, וכן בעיני עצמך. השקיע זמן, כסף ותשומת לב כדי להשיג את הדבר. כשתתחיל ליהנות מהדבר, הבטח לעצמך ושנן שאין אתה פועל את הדבר לצורך הנאה, ואתה מוכן לפעול את הדבר גם ללא הנאה בכלל. אמן ואמן. אנחנו למדנו מהספר של הרב אדם סיני, התורה האדם שהוא משהו ביניהם, הרב הגאון אדם סיני. בעזרת השם שיהיה הצלחה, ברכה, פרנסה טובה, בשפע, ברוחניות ובגשמיות, ושנבין את רזי התורה יותר ויותר, ונתחבר לשם, ונעמוד על המנטרה הזאת של החיבור לשם כל הזמן, ונבין את גדולתו, כמה אנחנו קטנים ואפסים וכלום. אנחנו רק צריכים להיות בנים ועבדים לשם, ושיהיה זיווג גדול לכל מי שצריך, במהרה בימינו, בריאות הגוף והנפש. וזה היה שיעור לעילוי נשמת ציפורה בת סימה,
גולדה בת אסתר, שמעון בן אסתר, טוניה בת חיה, חנה וברוך בן חיה. בנוסף, אפשר לשאול שאלות, בשמחה רבה אני אשמח לענות, בקשות. יש לנו גם עוד שיעורים ביוטיוב שאפשר לשמוע את פרשות השבוע, וגם באתר הפייסבוק ראי קבלי, הכל לשם שמיים, הכל באמת רק לנתינה ועשייה והבנה. ובנוסף יש לנו קרן שאנחנו מחלקים ספרים, כל כתבי רבנו, אז אם מישהו רוצה ספר, בשמחה רבה אנחנו מחלקים אותם לשם שמיים, מתנה, מי שרוצה. וכמובן מי שרוצה גם לשים משהו, זה רק בשביל לקנות עוד ספרים, בשביל לעשות לשם שמיים ולהפיץ אור ושמחה לכל עם ישראל. שיהיה ברכה והצלחה, אושר וכל העניינים, אמן ואמן, אמן כי יהי רצון, בן פורת יוסף, בן פורת יתעלה העין. אמן ואמן, אמן ואמן.